היי לכולם, חדש מהאריזה, טבעת חכמה. זהו, אז יש גם שעון, יש גם טלפון, יש עכשיו גם טבעת חכמה. טבעת נחמדה, צריך לדעת רק את המידה הנכונה של הטבעות, של האצבע. אז חוץ מזה שנותנת נתונים יותר על המצב הבריאותי, שזה גם דופק וחמצן בדם ועוד ועוד נתונים, היא גם מחזיקה יותר זמן מעמד, פחות צורך להטעין אותה כל יום. מדברת כמובן עם הטלפון, אפשר לשלם איתה. זה כרגע הדברים שיודעת לעשות, לא יותר מדי, לא הרבה. האם זה מצדיק את הסכום שסמסונג רוצים בישראל? זו שאלה שמתאימה לכם, אבל תתחדשו, מי שרוצה. אני לא הייתי משתולל על זה יותר מדי, אבל הנה, דוגמה, אני בודק, אם יהיה עוד משהו חדש שאני אגלה, אני אשתף. ביי!